רגע, אני רוצה להתחיל סרטון. רגע, אביב. רגע. הכלב בורח, תמשוך אותו. רגע, סתום. טוב, אז מה קורה חברים? כאן גיימטרול. והיום אנחנו בסרטון הראשון שלי בערוץ הזה. ערוץ שיגיע ל1,000,000 עוקבים. אז תעשו לי סאב, אני צריך כסף, אני מושש. והיום אני משחק במשחק הכבולים ביחד עם שתי המסלולים שלי. אחד רוסי ואחד... Change together. טוב, עכשיו רציני, משחקים וכמובן מנסים לעבור, אבל זה סתם קליק בייט. לא, אנחנו לא נגיע ל100. אנחנו לא נעבור. זה לאבא? זה לאבא? בואו, לא שמתי לאבא כי אנחנו מאוד גרועים, אוקיי? אל תשמעו אותנו. חלק סיגמה, תעשה בזקן. אנחנו אותך זקנה. תראה איזה חתיך אני. הופה. מי שגבן קופץ, מי שגבן קופץ עכשיו. אביב. אבל בוא'נה. אביב הוא בת, אז זה בסדר שהוא לא קפץ, אבל אתה בן, זה אומר שאתה הומו? לא. די, אתה עוד שנייה הרגת אותנו. שוך בחבל. בגלל שאני מגשין. זה לחכות לכולם יא בוטים. אני אעשה לכם קרי, אל תדאגו, אתם צריכים לדעת לי. אל תקרא לי בשמי. אני אדבר אותך, מה קורה בשמי? אתה רוצה מכות לבן? ביחד. אחי, השלט שלי מפגר. יו. גדו למטה. אחי, אם אני הייתי באמצע... מה אנחנו עושים פה? מהר. אופסי דופסי. מהר. אבי מלא, אנחנו לוקחים אותו. רגע. לא, אביב, תחזיק אותנו. אני כבר מוכן ליפול לאבן שם. עידו, די. בטעות, לא. די. תחזיק. יואו, הגעתי. לא. אביב, גרוע, וואי, אביב, מה אתה מחליק שם? כן, אביב, מה אתה... אחי, אביב פשוט... לא סקיבידי. אין לו אורה, לא. יואו, שר, אני שונא אותך. ביי. יש לי רעיון. לא, אביב. איזה בוטים. לא מאמין. אתה יודע מה, אנחנו עכשיו מגיעים עד 3,000. אני אומר אוקיי, מגיעים עד 3,000 ומגיעים לאביב עד כמה שהוא גרוע. כן. אביב הבקיע על היום שהוא נולד. אביב, דבר איתנו עוד 12 שעות. בלי אביב זה יותר קל. איך היה? קוסמו, יאללה קוסמו. קפיפוטה. ובוא, בקצב של הטיימר, אוקיי? ו3-2. רגע, וגו. יושב אני בן סורני. מלא. קבולני. לא, איך אצלה? וואו, אחי, ראיתי את הבפנים של השחקן שלי. רגע, עוד לא. רגע, צריך לתפוס. רגע, לא. אבל שוב, בוא נחזור לשם. צריך לעשות את זה יותר טוב. אבל צריך לעשות את זה יותר טוב. אנחנו נמות. לא, אנחנו נקפוץ טוב. אנחנו לא כאלה טובים. צודק. איזה גיאת. כרגע הגענו ליותר מאשר הגענו עם אביב. אני יודע, אנחנו אפילו לא מתאמצים. כן, נכון, אחי. אני בכלל לא מתאמץ. אחי, זה מה שמביא לנו את האורה. 3, 4 רגע, אורה טבעית. איזה גיאת, איזה אורה. מה עושה אם הולכים לשם? לא נלך, עזוב, שחרר. לשחרר, אוקיי. לא. לא לשחרר.
די, חתיכת, אמרתי ש... בן ש... ארוחת בוקר. איך ידעת? לא, זה צריך יורה פלוס מיליון פשוט. לא. בוא, כנס לפה. אבל למה? כנס לפה, עונש. כנס לפה. בוא לפה עכשיו, אבל לא בא לי. תבוא לפה. יופי, זהו. יהיה. אני מרחף, אמא, אני מרחף, הצלחתי. אתה כבר, הנה, עכשיו אתה לא תרחב. אני מרחף. הצלחתי. לא לברוח, אתה לא בורח. יש לי אורה פלוס, לא. יש כאן פתח, יש כאן חור. לא, אסור לך. וואו, אני רואה את המבנים של השחקן שלי, הוא מאוד יפה. לא לברוח, עמוד, לא לברוח. אתה רוצה לצאת? כן. אתה רוצה לצאת? לא שמעו אותך. כן. אתה רוצה לצאת? הלו? אחי, אני חוטף אתה רוצה שבת. לצאת? כן. תודה. לשם, לא? אבל זה לשם. זה לשם. זה אתה לא לשם. מקשיב לי? זה לשם. אתה רוצה מכות? כאילו, אתה לא רוצה מכות? אתה רוצה מכות? כן. בוא, אני ארביץ לך אבל... בוא'נה, אם יש לך בחמש ימים 1000 סאבים, אתה ממשיך? וואלה, כן. אם יש לי ב5 ימים יותר מ10 סאב... תציל אותנו. יש לי אוטו דיאדורה קוסמרוס מטוסי. למה הנה, הסנס פה ממש נמוך. יש לי אוטו דיאדורה. אני מושך בנות. לא. שירותים 3-4 ויבשטות. לא, אבל... טוב חבר'ה, זה הניסיון האחרון להיום. אם לא נצליח, אז... בוקה. כן, בדיוק. שר, להזכיר לך אם אנחנו נופלים, אז... רגע, אוי שיט, רגע, מה עושים אז? טוב, אז רגע. שר, אולי תשחק קצת רציני, חשבת על זה? אני רציני, אחי. הכי רציני שיש. קשה. שם, הנה. רציני. יאללה, הפעם מגיעים עד הסוף. אנחנו צריכים להיות רציניים, מה אתם מדברים? הפעם מגיעים עד הסוף. אז אני הייתי גיימטרול, אתם הייתם גיימטרול, ואתה אומר טרולר. אם אהבתם תעשו... סתום את הפה שנייה. אם אהבתם תעשו לייק, אם לא, תעשו לייק. לא רוצים. תמות. אם אהבתם תעשו סאב, אם לא, תעשו סאב. ואם כן תעשו סאב, ואם לא תעשו סאב. עכשיו רציני, אם אהבתם שימו לייק, אם אהבתם שימו סאב, ובאמת, גם אם לא שימו לייק וסאב, אני צריך כסף. טוב, קיצור, יאללה ביי. לא יודע אם שמתם לב, אבל המיקרופון שלי קצת... כן. אז... כסף. אני צריך.